בונה פנימה להגיד אני בוחר שאני באותה רצון. עצם הדבר זה כבר בחירה חופשית. נכון, אנחנו מסכימים שיש בחירה חופשית. השאלה היא... אנחנו מנסים להבין אותה. מי בוחר את הרצון? שאלה אתה מעניין. בסדר, כן נגיד גם לזה. אנחנו מסכימים שיש חוויה שאתה רוצה ועושה. שזה נקרא בחירה, רוצה, עושה. איזה חוויה בחירה בעצם? כי הבוחר כזה מגיע מאין, כאילו מה... חכה. עכשיו שנייה. אז מה אמרנו? מה זה חוויית הבחירה? אם מפרקים אותה, תסביר אתה מה הסברנו. שאתה מודע לרצון שלך, ואתה מודע לעשייה, ואתה מחבר בין העשייה לרצון. וזה יכול להיות עוד תוך כדי, זה יכול להיות עוד תוך כדי. או בזיכרון או תוך כדי. אבל, נכון? כאילו אם לא היית יודע, אם לא היית זוכר שרצית, או לא היית מודע לכך שאתה עושה, או שלא היית מחבר ביניהם, אז אפשר. אבל עכשיו תתבונן משהו מעניין. החוויה הזאת היא חוויית בחירה, היא קיימת רק כדי שהיא תהיה קיימת צריך כמה רגעים בציר הזמן. אם היה רק רוצה, אין בחירה. אם היה רק עושה, אין בחירה. אם היה... עכשיו, ומה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים שיהיה כמה רגעים, שיהיה רגע אחד שתרצה, שיהיה רגע, לא דווקא שנייה, רגע הכוונה, יהיה חלקיק זמן שתרצה, יהיה חלקיק זמן שתעשה, יהיה חלקיק זמן שתחבר בין הרוצה לעושה, ואז יהיה חלקיק שתחווה שאתה בוחר, שהעשייה היא תוצאה של רצונך. עכשיו, אבל שימו לב, זה ליניארי ברצף. אבל שימו לב למשהו מעניין, אם אנחנו נאמר שאין קשר בין מה שקורה ברגע הזה לבין מה שקורה ברגע הבא, לדוגמה, אם נאמר שאין קשר בין מה שקורה עכשיו, זה מה שקורה עכשיו, אם אין קשר בין הרגעים, זה ממילא אומר שזה שרצית זה בפני עצמו, זה שאתה עושה זה בפני עצמו, וזה שאתה חושב שאתה בוחר גם זה בפני עצמו, אבל לא מעבר לכך. אבל מה הקשר ביניהם? אז איך יש קשר ביניהם? יצירת החוויה. עוד מה אמרתי? שים לב, זה שאתה רוצה, מישהו החליט עכשיו שתרצה, זה שאתה עושה, מישהו מחליט עכשיו שתעשה, וזה שאתה חושב שזה קשור, זה מישהו עכשיו מחליט שאתה חושב שזה קשור. וזה שיש לך חוויה של בחירה... זה שעכשיו אתה יודע את מה שאתה יודע, זה כי עכשיו מישהו רוצה שאתה יודע את מה שאתה יודע. כל מה שבאתי להראות... אתה רובוט? שאלה אחרת, את אלוהים, רוצה שאתה באת... התשובה היא שאין הבדל בין רובוט לאלוהים. אבל אני אבל רגע, חכה, אנחנו נגיע לשם. בשביל זה יש פרק. לא, אבל אני רוצה להסביר. המציאות, בסדר? המציאות, הראשון. אבל תתרכזו רגע רגע. מה שבעצם באתי להראות כאן, שחוויית הבחירה נובעת מהנחת יסוד שאומרת שיש קשר סיבתי בין ההווה לבין העבר לבין העתיד. אם אתה מניח שההווה הוא תוצאה של העבר וההווה הוא הסיבה של העתיד, העתיד הוא תוצאה של ההווה שהוא תוצאה של העבר וכו', אז במילה שייך לומר יש בחירה, אין בחירה. אבל לו יצוי הרשן אומר שאין קשר בין הרגעים האלה, אם נניח לומר, אז אין דבר כזה שבחרת. לפחות לא כתוצאה. יכול להיות שבחרת כל רגע. יכול להיות שבחרת לרצות, בחרת לעשות, בחרת לחוות שעשית. יכול להיות. כאילו, אז לא בחרת בתוך רגעי הזמן, אלא בחרת מחוץ לרגעי הזמן, לתוך רגעי הזמן. זה מה שאני טוען. אני טוען שאתה כאלוהים, בוחר מחוץ לזמן, בוחר שיהיה קיים זמן, בוחר שתהיה קיים התודעה, בוחר שיהיה קיים אישות שמודעת לעצמה, שתרצה, שתעשה, ושתחשוב... שמה שיצא זה בגלל שהיא עשתה קודם, רצתה קודם. אמרתם, זה כאילו עדיין בחירה, אבל זה לא בחירה בתוך הזמן, זה בחירה מחוץ לפנימה. הבנת אתה? מה לא הבנת? כי פה זה או שהבנת ואתה מסביר, או שלא הבנת ואתה שואל. זה חששתיים. לא, מה לא הבנת? או מה כן הבנת? מה לא הבנת? לא, בסוף לא רצת מהר מדי. נו, מי יסביר את הסוף? מאוד פשוט, יש בחירה בתוך הזמן. טוב, זה הבנתי, כאילו כל שנייה... ויש בחירה שאומרת שאם כל רגע זה תוצאה של... אם אנחנו אומרים, כי עשיתי דילוג, בעיקרון, אם אנחנו אומרים שכל רגע הוא בפני עצמו, זה אומר שהסיבה שלו נמצאת מחוץ לזמן בעיקרון. יש כאילו מחוץ לזמן שיוצר את הרגע הזה, שיוצר את הרגע הזה, שיוצר את הרגע הזה, שיוצר את הרגע הזה. כאילו העבר העתיד נכלל בתוך הבריאה של עכשיו. אין עבר. זה משהו אחר. זה רגע, רגע, זה משהו אחר עכשיו. זה לא קשור, זה אחר. כל רגע נוצר מחדש. מאיפה הוא נוצר? מאין זמן. כי אם הרגע, אם הזמן נוצר, אז הוא נוצר מאין זמן. הגיוני? אם נאמר שהזמן נוצר, זה נוצר מאין זמן. אז אנחנו יכולים לומר שהאין זמן בוחר את הזמן. כל מה שבאתי לומר,
שזה אומר שאין לך בחירה בתוך הזמן, אבל יכול להיות שיש לך בחירה מחוץ. רגע, אולי הזמן לא עוצר. אה? יכול להיות מלא דברים, אמרתי שאם נאמר. אה, אוקיי, אם נאמר. טוב, הבנו הלאה, אבל... אבל מי שמתבונן מעט, רואה, כי האדם החופשי, האדם חופשי, לעשות ככל העולה לרוחו, הוא לכאורה אדם חופשי לגמרי, אבל מצד שני, האדם הוא בעצם עבד גדול מאוד, משום שהוא מוגבל לעשות רק כפי מה שהוא רוצה. כי האדם יכול לבחור לעשות את מה שהוא רוצה, אבל הוא מחויב לעשות את מה שהוא רוצה. כאילו, אתה יכול לבחור לעשות את מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה אתה יכול לעשות. ומצד שני, אתה גם חייב לעשות את מה שאתה רוצה. כל מה שאתה רוצה אתה יכול לעשות, אבל אתה גם חייב לעשות את זה. אתה לא יכול לעשות שום דבר שאתה לא רוצה, ואתה לא יכול לעשות שום דבר נגד מה שאתה רוצה. אז אתה, יש לך בחירה או אין לך בחירה? לא, אבל אתה חייב לזה פה. אז אין בחירה? אולי. אני רוצה להיות חיים. מה? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל אתה גם חייב לעשות מה שאתה רוצה. אז יש לך או אין לך בחירה? רגע, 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 לא למדתי. ומי רוצה? חכי. אני רוצה לעשות משהו, ובכל זאת אני לא עושה. הגעת כבר למי רוצה. זה ממש יש לך רצון. בכל זאת לא עושה. גם את הכי דבר. כל מה שבאתי להגיד, שהבחירה והרצון זה חוויה כאילו שאתה יכול להסתכל משני צדדים. מצד אחד, אני עושה את מה שאני רוצה, מצד שני, אני עושה את מה שאני רוצה. אני לא יכול לעשות אחרת. אתה לא יכול לעשות הפוך למה שאתה רוצה. אז אתה מוגבל, מצד אחד אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה יכול לעשות, מצד שני אתה לא יכול לעשות אחרת. כאילו, הרצון מכריח אותך מה לעשות, אומר לך, קום, תקע, שם, שם. אז כל מה שקורה לך, זה מרצוחה? לא אמרתי את זה, חכי, לא אמרתי כל מה שקורה לך, אמרתי כל מה שאתה עושה. רגע, אל תקרא, עכשיו אמרת נושא, עכשיו אמרת כל מה שקורה לך. שנייה, יכול להיות שלא התכוונת, להגיד כל מה שקורה לך פירושו זה שבחוץ יש חושך. זה נקרא כל מה שקורה לך, אל תרבה לי כל מה שקורה לך. לא, אוקיי. נורי, עכשיו מה שאתה עושה. כל מה שאתה עושה מרצונך, אז מצד אחד אתה בוחר לעשות אותו מרצונך, מצד שני אתה גם מחויב לעשות אותו מרצונך. אתה לא יכול לעשות נגד רצונך. זה מרבה, יש לי לתפוס את זה, כי הוא מחויב לעשות את זה, כי זה רצונך. אתה יכול בפשיטות, כן. גם אם תעשי אחרת, זה כי זה רצונך לעשות אחרת. אני מבינה, אבל יש פה משהו שמאוד קשה להכין. אה, כי אתה אומרת על המילה רצונך, כי אינסטנקטיבי רצונך פירושו בחירתך, ופה אומרים, לא, רצונך פירושו השיעבוד שלך. נכון. נכון, נכון, כי אסוציאטיבית רצונך, זה רצוני. נכון. כן, אז פה אנחנו מסתכלים על הרצוני, תראה, זה רצוני, אין מה לעשות. מצד הפוך. מכאן יוצא שאני אלוהים של עצמי וזהו. מכאן יוצא שאתה צריך להמשיך לקחות את הפרק. מה היה כתוב בפרק הקודם? שעד שלא הבנת עד הסוף, אתה צריך להמשיך לחפש, נכון? אתה הבנת? זה רצונך. בצד שלי, מי מחליט מה אתה עושה? גם רצונך משעבד אותך. מי שמחליט לך מה תעשה, זה רצונך. אוקיי, והאדם? והאדם לא יכול לעשות שום דבר נגד הרצון שלו. ואם פתאום יהיה לאדם רצון להשתגע, הוא לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. והאדם לא יכול לשום דרך בעולם, לוודא שהוא לא ישתגע בעוד רגע אחד. להתחיל לרצות בתנאי כמו משודר. אחד הפחדים הכי גדולים של הבן אדם, זה שהוא מפחד להשתגע. אבל בתכלס, אתה לא יכול באמת לשלוט בזה. כי אם פתאום ייכנס בך רצון להיות משוגע, מה אתה יכול לעשות? כלום. אז אתה מפחד. אה? אתה מפחד. לא אמרתי את זה, זה נושא אחר. אבל זה קשור. נכון, אז מה? זה לא נושא של פחד. אולי יש טעם מפחד. אולי בגלל זה תמיד כן מפחד. אתה מפחד עוד יותר. איך הגעת למסקנה שבגלל זה? מה, אם זה תמיד יכול לקרות, אז לא מפחד? אולי בגלל זה מפחד עוד יותר. תמיד מה שאת אומרת, אני אגיד לך, אולי בדיוק הפוך. איך הגעת שאולי אני לא נפחד, אולי אני נפחד עוד יותר. אבל זה נושא אחר. זה עכשיו נושא, יש בספר פרק שמדבר על פחד להשתגע. בסדר? יש. אז רגע, פה מה שבאתי להראות זה שבתכלס, אתה לא יכול להיות, אתה לא יכול לדעת בוודאות מה יהיה איתך בעוד רגע. אתה פתאום יכול לרצות משהו אחר, ואין לך מה לעשות נגד זה. גם אם ממש תרצה, אתה לא יכול לעשות כלום. אם הרצון שלך יגיד לך קום, אתה קם, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. יגיד לך, תדפוק את הראש בקיר, אתה דופק, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. עכשיו, שכל אחד יתבונן בזה. כי יש רצון שהוא שולט בך, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגדו. מה שקורה? כדי שתעשה נגדו משהו, אתה צריך רצון אחר.
אבל מה אתה יכול לעשות? אתה לא רוצה משהו. איך זה שיש איזו התנגדות לרצון? אין התנגדות לרצון. זה רצון כנגד רצון. נכון, אין התנגדות. זה רצון. לכן הוא מחליט לשגע אותך. בוא נשגע אותו עוד יותר. בוא נגרום לו לעשות את זה, ותוך כדי גם נגיד לו שהוא לא רוצה. כן, מה זה בעצם? איך זה עובד? יש רצון, ויש יותר חזק שרוצה למנוע את הרצון הקטן. נכון, נכון, כדי להמלל אותך. כי אם יגידו, בוא ניתן לו רק רצון לדפוק את הראש בקיר, אז הוא יהיה מרוצה. אז מה עושים? אומרים, בוא ניתן לו את הרצון לדפוק את הראש בקיר, ונגיד, בוא נלך לעבוד. בוא ניתן לו את הרצון לעבוד, ותוך כזה ניתן לו את הרצון לא לעבוד. כי אם הוא רק היה רוצה לעבוד, היה לו טוב. אז אומרים, לא, בוא נסבך. בוא נגיד, ניתן לו רצון לעבוד, אבל תוך כזה זה גם ניתן לו רצון לא לעבוד. בוא נראה מה יקרה. אז הוא תמיד מבולבל. אז האדם, או שהוא אדם... אלא אם כן אתה בוחר את כל המנגנון. אלא אם כן אתה בוחר את זה שאתה רוצה לעבוד, ואתה בוחר את זה שאתה לא רוצה לעבוד תוך כדי. ואתה מודע לזה ואתה חווה את זה שאתה בוחר את זה. אז האדם, האדם הוא אדון על הרצון שלו, הוא עבד של הרצון שלו. מה את חושבת? לא לפי מה שאני אומר. פה זה אף פעם לא לפי מה שאני אומר, זה לפי מה שאת אומרת. מה את חושבת? שזה גם וגם. אני אגיד לך למה אני מתכוונת. ברגעי תודעה מסוימים אתה מרגיש שאתה עושה דברים כי אתה בוחר בהם. ברגעי תודעה אחרים אתה מרגיש שאתה מוכרח לעשות את מה שאתה רוצה. כמו שאתה שומע את ההרצאה, שאתה מוכרח לעשות את מה שאתה רוצה. שאתה מחויב. נכון, ומה האמת? אז אתה הולך להילחם. ומה האמת? אבל מה האמת? שאתה מחויב. שאתה מצד אחד תמיד חווה שאתה רוצה, מצד שני אתה תמיד חייב. אוקיי, והאדם... רגע, רגע, זה לא עושה אותי דבילית? אה? זה לא עושה אותי כאדם דבילית? מה זה אומר? חסרת... זה כאילו... בוא נשחק בנתניה. תקשיבי, זה לא עושה אותך דבילית. הדבילית הוא בלי קשר לזה. נכון, זה ברור. אבל אנחנו לא מתנגזים בפרק הנוכחי על הדבילית. נגיד. יפה. נו. זה מין הרגשה כזאת של בוא נשחק בנדמה לי שאני יש לי בחירה חופשית, שיש חצי כוס מלאה, ש... נכון, זה עושה אותך דבילי, נכון. כן? כן, כי אם אתה עדיין בהנחה שאין לך. אני עוד לא הגענו לבטם ליין, אם השורה התחתונה אומרת שרק אין לך, אז אתה משחק בנדמה לי שיש לך. אבל עוד לא הגענו למסקנה מוחלטת שאין לך. אנחנו עדיין מחפשים. לא, אני מדברת רק על השלב הזה. בהנחה שנאמר שאין לך, אז אם אתה חושב שיש לך, אתה דבילי, נכון? אולי חכם מאוד, אולי אתה מצליח לגרום לעצמך להרגיש טוב. מי אמר שזה רע להיות דבילי? אולי נכון, אתה משקר את עצמך וזה חכם. לא, אני דחתי את זה במחקר. לא, סתם, אני אומר, לא, למה דבילי? אולי מאוד חכם. אולי, וואלה, אין לי בחירה, והצלחתי לגרום לעצמי לחשוב שיש לי. אולי זה מאוד חכם, מי חושב זה מאוד טיפשי? אולי זה מאוד חכם. כמה זמן זה מחזיק? זה לא מחזיק, זה נופל. אז מה, אבל אני לא אומר שזה חכם, אני אומר רק שאפשר להסתכל על זה, זה מאוד טיפשי, אפשר להסתכל על זה מאוד חכם. אפשר, שני הצדדים. אבל אפשר לדעת מה האמת, ואז להבין אותה, וזהו. אוקיי, כן. והאדם לא יכול